בוקר טוב לכולם. היום אנחנו הולכים לדבר על דברים חדשים בסולידקאם בגרסה 2013, SP2, ששחררנו לפני שבוע-שבועיים. זה דברים חדשים בהגדרות תוכנה ב-2.5D מודולה שלנו, וקצת על המודולה שקוראים לו Solid Pro. אז בואו נתחיל. בגרסת 2013 הוספנו אופציה של Automatic Reporting. אם חס וחלילה תוכנה נופלת, יש אפשרות לשלוח ריפורט אוטומטי על הבעיה. אנחנו מקבלים אותה פה בסרבר שלנו, ויכולים לטפל בה אפילו בלי להתקשר ובלי להגיד בסדר. בלי להגיד מילה לסופורט שלנו, אנחנו מקבלים את זה אוטומטי. הוספנו לריבון של SolidWorks כמה כפתורים חדשים שיכולים לסובב את החלק שלך ל-view אחר. למשל, היה לנו קודם Isometric View, עכשיו יש עוד שתי כפתורים נוספים למכונות שהן מכונות ורטיקליות ומכונות גוריזונטליות, שזה יותר נוח עכשיו אם יש לכם מכונה כזאת. בגדול שינינו את view של הגדרות שלנו, כאילו את העץ עצמו של navigation. עכשיו זה נראה ככה, וזה ממש נראה לי יותר נוח. יש לנו אופציה חדשה לנקות חלק ברגע שסוגרים אותו. ברגע שעובדים עם קאמפארט, עם חלק, סולידקאם עושה כל מיני קבצים ושומר אותם בתוך תיקייה של קאמפארט. לפעמים קבצים האלה, כמו למשל קובץ של updated stock, ששומרים אותו אחרי סימולציה, או קבצים של פיקסצ'רים, או עוד משהו, למשל כל הכלים שהוספתם ל-tool table אבל לא השתמשתם בהם, הם עדיין שמורים בתוך התיקייה, וגודל של תיקייה הזאת הוא יכול להיות ממש ממש גדול. אז בשביל להקטין את הגודל של תיקייה של קאמפארט, ובמקרה שאם אתם עובדים עם קובץ PRZ, אז גודל של קובץ PRZ, יש לנו אופציה לעשות קלינאפ של קאמפארט אוטומטי ברגע שסוגרים אותו. אז אם זה דלוק בהגדרות, אז כל פעם שאתם עושים close לחלק, סולידקאם מנקה אותו מכל הקבצים שהם לא בשימוש. מתי מגדירים גיאומטריה חדשה לג'ובים פרופיל, יש לנו default מאיפה כלי צריך להתחיל לחתוך. ועד היום, עד הגרסה הזאת, default הוא תמיד היה 25% מקו הראשון של גיאומטריה. עכשיו הוספנו בהגדרות את האופציה להגדיר את הגודל של שיפטינג בהתחלה של גיאומטריה. אז יש אופציות או להגדיר שיפטינג באחוזים מאורך של כל הצ'יין, ולהמשיך לעבוד עם דיפולט כמו שזה היה עד היום. גם מופיע עכשיו אופציה, אם זה דלוק גם בהגדרות בסולידקאם settings, לקחת depth של עומק של עיבוד מהקליק הראשון שאתם עושים, אתם מגדירים גיאומטריה. אז אם הולכים להגדיר גיאומטריה חדשה, לוחצים על איזשהו קו במודל, מקבלים בג'וב עצמו, מקבלים depth לפי עומק של הקו שלחצתם עליו. גם אם אתם משתמשים במשין סימוליישן שלנו, יש עכשיו אופציה לשחק עם הצבעים במשין סימוליישן, במיוחד עם background. אז אם אתם רוצים לשנות את הרקע, לעבוד עם solid color או לעבוד עם gradient או משהו,
או אפילו להשתמש באיזשהו קובץ שיש שם תמונה של מפעל, למשל, אז אתם יכולים. בשביל לעבוד במוד כזה יותר זהיר, יש עכשיו אופציה Auto-Save. מגדירים פה כמות דקות, ותוך כמה דקות, כמו במקרה הזה, תוך 10 דקות, כל 10 דקות אנחנו עושים סייף לחלק שאתם עובדים איתו, ולמשל אם זה קובץ PRZ, אז אנחנו תמיד עושים כאילו רזיפ לקובץ הזה. מתי עושים אקספורט ואימפורט בתוך טבלת כלים שלנו? יכולים גם פה להגדיר ברירת מחדל לפורמט ולמקום מאיפה לקחת ואיפה לשים את הקבצים אחרי או לפני אימפורט ואקספורט. זה עכשיו כן מופיע פה בדף שקוראים לו tool table וטבלת כלים אם זה בעברית. לג'ובים HSR, HSM ו-HSS הוספנו עכשיו ברירת מחדל לכל מיני טולרנסים שאנחנו משתמשים בשביל להוציא toolpath יותר חלק. זה עכשיו מופיע בהגדרות כמו סליידרים, וגם בתוך הג'וב עצמו, זה גם סליידרים היום. אז לפי מה שהגדרתם פה במסך הזה, אתם מקבלים את זה בג'וב חדש שאתם מגדירים בתוך החלק. ברגע שנכנסים לג'וב, עושים edit ל-operation, אם שמתם לב, עד גרסה הזאת, זה תמיד היה, חלק היה תמיד מסתובב ל-isometric view. היו כמה דרישות, כאילו, לא לסובב את החלק, והיו גם אנשים שכן רצו לסובב את החלק, אז הוספנו את זה כהגדרה פה בפייג' שקוראים לו Miscellaneous. קוראים לאופציה Auto-Rotate Model to Isometric View. אז אם זה דלוק, אז כל הזמן שאתם נכנסים לג'וב, חלק יסתובב. אם זה לא דלוק, אז לא. בתוך CAM-3 יש לנו אופציות לעבוד עם ג'ובים כמו בווינדוס, לעשות copy-paste, למחוק ג'ובים, לעשות rename. אז הוספנו כל מיני קומבינציות של כפתורים מהמקלדת, שאתם יכולים רק ללחוץ על המקלדת על הכפתורים האלה ולקבל את האופציות האלה. לא צריך ללחוץ על הקליק ימני על העכבר ולבחור את זה מהרשימה הארוכה, ישר מהמקלדת. אופציה נוספת, אם אתם מורים את הכלים שלכם ב-CAM-3 שלנו, זה להראות גם אופסטים שהגדרתם בתוך הג'וב. אז זה גם מופיע ב-CAM-3, אם הגדרתם את זה במסך של SolidCAM Settings, של הגדרות של SolidCAM. גם ב-CAM-3, ב-CAM Manager שלנו, הוספנו אופציה Suppress G-Code. אם למשל יש איזשהו ג'וב שאתם כן רוצים לראות אותו בסימולציה שהוא מוריד את החומר, אבל לא רוצים של-G-Code יצאו תנועות מהג'וב הזה, אתם יכולים לסמן אותו כ-Suppressed מבחינת G-Code, אז G-Code לג'וב הזה הוא מסומן כזה עם המסגרת שחורה. G-Code לג'וב הזה לא יצא, אם למשל אתם עושים G-Code לכל הג'ובים. אז הג'וב הזה הוא כאילו נעלם מבחינת G-Code. עשינו כמה שינויים בשימוש של פייל. אתם יודעים של-CAM-3 שלנו אנחנו יכולים להוסיף סתם קובץ של למשל TXT, של Notepad, איפה שכתוב G-Code ישר, ויכולים להוסיף אותו לטרי והוא יצא ל-G-Code במקום איפה שהוספנו אותו. אז עכשיו עשינו כל מיני דברים חדשים, כמו למשל לעשות rename לקובץ הזה ב-CAM-3. למשל עכשיו יש אופציה לשים את הקובץ ההוא בתוך התיקייה של CAM-Part עצמו, אז ברגע שאתם מעבירים חלק ממחשב למחשב, קובץ
בגלל שהוא בתוך התיקייה, הוא גם עובר ממחשב למחשב, והוא שומר את הדרך לקובץ הזה, אז התוכנה לא מאבדת אותו. גם אפשר לעשות רילינק לקובץ אחר, גם אפשר לפתוח קובץ מקאמטרי, אז כל מיני אופציות, תנסו לשחק עם זה, זה נחמד. פתחנו אפשרות לעשות טול שיט לג'וב נפרד, קודם זה היה רק לכל הג'ובים, רק לכל קאמפארט בעצם, עכשיו אפשר לסמן למשל כמה ג'ובים ולעשות טול שיט רק בשבילהם. בואו קצת נסתכל את זה, איך זה נראה בתוכנה. כמו שאתם רואים פה, יש לי פה אופסטים בקאמטרי, שאמרתי שלמשל ככה, בתוך הג'וב, בכלי יש לי פה tool offset number 7, אז הוא גם מופיע פה, כי זה לא תמיד אותו מספר שמספר של הכלי. הנה זה האופציה של Autosave, זה כל הברירת מגדל של tool table. בגיאומטריה, שדות החדשים, בשביל להגדיר גיאומטריה לפרופיל, לפוקט, לכל מיני ג'ובים של 2.5D. במשין סימוליישן, עכשיו זה מחולק לטאבים, אז כל המשחק עם הצבעים זה בטאב האחרון. טאב נפרד ל-Cleanup Compart, למחוק קבצים. ברגע שסוגרים את החלק. ובעצם אנחנו ממשיכים עם ה-Tool Table, עם הדברים חדשים ב-Tool Table. אופס, סליחה, איבדתי את הדף. עשינו קצת שינוי בהצגת מספרים של סטיישנים. אם במקרה יש לכם מכונה שיש עליה רוטרי טארט, שיש שם למשל 12 סטיישנים, וקודם כל הסטיישנים האלה היו מופיעים במספר רץ, כאילו 1, 2, 3 עד 12. אבל במכונות לפעמים יש מקרים שסטיישנים האלה קוראים למשל 101, 102, 103, למשל 112. אז עכשיו, אם בקובץ VMID, שזה Virtual Machine ID, איפה שכל המכונה מופיעה, כל הטארטים וטייבלים וכל הדיווייסים שיש במכונה, אם למשל ברוטרי טארט, בסטיישן, בדיווייס נאמבר, אתם כותבים איזשהו מספר, למשל בדוגמה שאמרתי, למשל 102, המספר הזה הוא גם יהיה בתוך tool table בסטיישן נאמבר, וגם הוא יהיה כברירת מגדל ל-offset נאמברים של כלי שאתם מוסיפים לסטיישן הזה. עשינו קצת שינוי ב-tool breakage, שזה בעצם בדיקת שבר כלי. הוספנו אופציות איפה בדיוק לבדוק את השבר. יש שתי אופציות, או אחרי כל פעם שאנחנו מחליפים כלי, או פשוט אחרי כל ג'וב. כמובן אנחנו מגדירים פה טולרנסים, עם איזה טולרנסים אנחנו צריכים לבדוק, ואם זה דלוק, ואם זה כל הדברים נוספים הם כתובים בתוך הקובץ GPP שאנשי סופורט מביאים עם התוכנה. כל ה-M-קודים ששולחים כלי לבדיקת שבר כלי למקום איפה שבודקים את הכלי, זה יופיע במקום איפה שהגדרתם, או אחרי כל tool change, כאילו כל פעם שמחליפים כלי, או אחרי כל הג'וב. גם הוספנו בטבלת כלים את הצבעים של כלים שמשתמשים בהם בסימולציה. אז עכשיו בשביל להחליט עם איזה צבע אתה רוצה שכלי יופיע בסימולציה, לא צריך להיכנס לסימולציה עצמה, מספיק להיכנס לטבלת כלים ולשנות את זה פה.
זה יהיו אותם צבעים, אז זה לא משנה אם אחר כך אתם נכנסים לסימוליישן. אתם גם יכולים להחליף את זה פה, וזה תמיד מסונכרן. עשינו שינוי גדול ב-Shape Tools, בכלים צורתיים. קודם, אם אתם זוכרים, זה היה צריך לבנות סקייץ', אחר כך לעשות מזה סוג של גיאומטריה, אחר כך לקחת את הגיאומטריה הזאת, ואחר כך לשנות את הכלי הזה, זה היה בכלל סיפור גדול. עכשיו, לא צריך שום סקייץ', לא צריך כלום. יש פה בצד ימין, בספרייה של כלים צורתיים, יש פה כל מיני צורות, כמו צילינדרים, טורים וכל מיני קונים וזה, כמו שאתם רואים בתמונה. אתם יכולים להוסיף אחד אחרי השני, וכלי יופיע כמו שאתם מגדירים אותו. זה מאוד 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 מהיר ומאוד נוח. אותו דבר עם האדפטרים, שזה אותו היגיון, אותו אינטרפייס. בואו נשחק קצת עם זה. כל הספרייה היא מופיעה פה. באנגלית זה Shape Tools. ולמשל, אם אני רוצה להוסיף עוד כלי אחד, אני הולכת ל-Edit. למשל, ככה מוסיפה קודם צ'אמפר של כלי, אחר כך חלק שחותך, אחר כך בוא נגיד משהו כזה, כזה, כזה. והנה זה הכלי שלי, ככה פה אני יכולה לשחק עם הפרמטרים. זה מאוד מהר ונוח, והנה, הגדרתי. לא צריך שום סקייץ', שום דבר. וככה אם אני לוחצת OK, שמרתי אותו, ובטול טייבל, אם אני מוסיפה כלי חדש והולכת ל-Shape Tool, הוא מופיע לי פה, יכולה לקחת אותו ישר ולהשתמש. הכל מהר, לקח לי 20 שניות. זה что такое? הוא לא רוצה להתחיל מאותו סלייד. בואו נמשיך עם הדברים חדשים שאנחנו הוספנו בתוך הג'ובים 2.5D. זה יותר דברים קוסמטיים, אבל די נחמדים, והם יכולים לעשות חיים יותר קלים. בדף של כלי, הוספנו שני שדות, שמופיע עכשיו פה את הגודל של החלק של כלי שבעצם חותך, שקוראים לו cutting, וגם שדה שקוראים לו outside holder, זה האורך של כלי שמופיע מחוץ להולדר שהגדרתם. אם אתם לוחצים על הכותר של חלון של הג'וב עצמו פעמיים, או לוחצים Ctrl ו-Shift במקלדת, אנחנו עושים מינימייז לחלון, אז אתם יכולים להסתכל מה הגדרתם איפה טופס, בלי לסגור את החלון עצמו. גם שינינו כל הכפתורים למטה, שעכשיו זה, במקום כפתורים זה אייקונים, שבעצם אייקון ראשון זה פשוט לשמור את הג'וב, אייקון שני זה לשמור ולעשות קלקולייט, אייקון שלישי מופיע רק בג'ובים של חריטה, בגלל שאם שמתם לב, הם משנים משהו בג'וב, למשל מספר 5, ויש אחריו עוד 10 ג'ובים של חריטה, הם כולם מאבדים את הטופס וצריך לעשות קלקולייט עוד פעם. אז אם לוחצים על הכפתור ההוא, אנחנו עושים דרך אוטומטי קלקולייט לג'וב זה, וכל הג'ובים הבאים. שני כפתורים ל-Parallel Calculation, שזה לשמור ג'וב, לשלוח אותו למחשב נוסף, או פשוט לקור נוסף של CPU של אותו מחשב, ולצאת, וגם לעשות אותו דבר, אבל לא לצאת, לעשות קופי לג'וב. כפתור של סימוליישן שלנו, כפתור של G-Code,
וכפתור של G-Code שהוא גם מחשב זמן של עיבוד שאותו ג'וב עושה. בשביל כפתור הזה, זה צריך טיפול נוסף בקובץ GPP, אז שימו לב שאם אתם סתם לוחצים על הכפתור, זה לא אומר שב-G-Code אוטומטי יופיע את הזמן של עיבוד. זה צריך טיפול ב-GPP. כי זה רק מוסיף את הפרמטר הזה ל-output שלנו, אבל ב-GPP זה ממש צריך להיות כתוב. וזה שני כפתורים שזה Save and Copy ופשוט יציאה מהג'וב. זה כמו שאמרתי, הנה זה ה-output שלנו וזה הזמן, אבל בשביל שהוא יופיע ב-G-Code סופי, זה צריך להיות כתוב ב-GPP. כמו שאמרתי, Save Parallel Calculate and Copy. הוא עושה Calculate לג'וב הקודם, שולח אותו, אם יש לכם מחשב עם כמה קורים ב-CPU, אז הוא שולח אותו לקור שהוא לא בשימוש עכשיו, עושה שם Calculate, ואתה יכול להמשיך לעבוד עם ג'וב נוסף שעשית קופי. זה כמו שאמרתי עם Turning, משנים משהו, כל הג'ובים הבאים של Turning הם מסומנים עם כוכביות, אז צריך, בשביל להמשיך לעבוד, אתה חייב לעשות Calculate. ובשביל לא להיכנס ג'וב או לסמן אותם איכשהו ולעשות Calculate להם, פשוט ללחוץ על הכפתור הזה, וזה יהיה אוטומטי. גם עשינו כמה שינויים בג'ובים כרסום 2.5D, במיוחד בג'וב טולבוקס, שאתם יודעים שיש לנו ג'וב טולבוקס, שיש שם כל מיני עיבודים מיוחדים שלנו. הפרדנו שם רף, טולפס של רף מפסים של פיניש, אז עכשיו אפשר לעשות בנפרד או רק חיתוך גס כזה, או רק פיניש, רק פסים של פיניש. הוספנו סוג של כניסה לחומר לחיתוך של אורינג, שזה גם בתוך טולבוקס. עכשיו אפשר להגדיר שם זווית של התחלה וזווית של, כאילו זווית של כניסה לחומר וזווית של יציאה מהחומר. אז ככה הוא נכנס במשך גיאומטריה עם זווית מסוים שהגדרתם. הוא נכנס לחומר עד לעומק מסוים, אחר כך עושה סיבוב דרך אורינג, בגלל שלפי השם אפילו אתם יכולים לזהות שזה צריך להיות עיגול וסוג של סלוט עגול. אז הוא עושה טולפס מסביב, עושה קצת אוברלאפ מהנקודה איפה הוא בדיוק נכנס לעומק, ומתחיל לעלות עד ל-upper level עם זווית גם שהגדרתם פה. הוספנו שליטה לפידים של ליד-אין וליד-אאוט בג'וב threading שלנו. אז עכשיו יש שליטה עם איזה מהירות כלי מתקרב להברגה, כי קודם זה תמיד היה שליש מהפיד רייט רגיל, וזה לא תמיד היה נוח. אז הוספנו פה, זה באחוזים, אז אתם יכולים גם להגדיר מה שבא לכם. ברירת מגדל זה כמובן 33, אז אם עבדתם קודם וזה היה בסדר, זה גם ממשיך להיות בסדר, אל תדאגו. הוספנו עיבוד חדש של engraving, שבעצם הוא היה קודם, אבל שיפרנו אותו והוספנו כל מיני אופציות. למשל, אופציה חדשה שהיא לא דורשת הגדרת סקייץ' במודל עצמה ב-SolidWorks. אפשר פשוט להיכנס לגיאומטריה ולכתוב טקסט פה, בתוך גיאומטריה עצמה מהמקלדת, וזה יהיה כאילו גיאומטריה של הג'וב, ועיבוד יהיה לפי גיאומטריה הזאת, אז לא צריך לשנות מודל, לא צריך לשנות כלום, בכלל לגעת ב-SolidWorks, הכל עשוי בתוך ג'וב עצמו של engraving. גם פתחנו טולפס אדיטור לג'ובים 2.5D, שאם עכשיו משהו
לא נראה לכם בטולפס, שזה כמעט בלתי אפשרי, אבל יש סיכוי שאתם רוצים לשנות משהו בטולפס שקיבלתם, אתם יכולים להיכנס לטולפס אדיטור ולשנות נקודה נקודה את הטולפס בשביל שהוא יהיה בדיוק כמו שאתם רוצים. אז בואו נראה, הנה זה הטולבוקס של אורינג, שזה גיאומטריה, שני עיגולים, שזה בעצם, שהם עושים סלוט, שהם בצורה של אות O, בגלל זה קוראים לו אורינג. בתוך הג'וב הגדרתי פה זוויות של התחלה, של כניסה ושל יציאה, וגם את הגודל של אוברלאפ. ואם תסתכלו בסימולציה, אז ככה, כלי מתחיל, זה ה-upper level בעצם, והוא מתחיל לרדת. הוא יורד עד לעומק מסוים. אחר כך הוא ממשיך סביב חלק לפי גיאומטריה. הוא ממשיך, הוא חותך. הנה, הוא עושה קצת אוברלאפ ומתחיל לעלות. והוא עולה עד ל-upper level ואחר כך יוצא לגמרי. זה השינוי באורינג. ועכשיו אני רוצה להראות כל השינויים בתוך engraving שלנו. תסתכלו, זה טקסט שעשוי בתוך SolidWorks. בשביל זה הייתי צריכה להגדיר סקייץ', אחר כך לכתוב שם טקסט, אחר כך לעשות אקסטרוד לטקסט, לשמור את המודל, וזה לקח לי קצת זמן. אבל אחר כך, נגיד, עשיתי עיבוד והכל טוב ויפה. ופה הוספתי עוד ג'וב, שבתוכו השתמשתי בטקסט שכתבתי אותו מהמקלדת שלי. יש לי פה כפתור טקסט, אז אני יכולה להיכנס לכפתור הזה. בואו נגיד נכנסתי, כי הכל פה כבר מוגדר. אני נכנסת לחלון נוסף של טקסט. פה אני יכולה לשחק עם טקסט, לכתוב מה שבא לי, לשנות את הטקסט שלי. גם אני מגדירה פה כפתור, נקודה, איפה אני מתחילה לכתוב את זה, איפה שזה יהיה. יש לי פה גם preview, שזה מראה לי בדיוק איפה הטקסט שלי יהיה. גם אם אני רוצה אותו באיזשהו זווית מסוים, כי by default הוא הולך פרלל לציר X של coordinate system, אני יכולה לשנות את הזווית שלו. ואחר כך אני פשוט מקבלת בדיוק אותו עיבוד כמו שהצגתי פה, אבל בלי שינויים במודל. בואו נראה ב-Solid Verify, זה יהיה יותר בולט. זה העיבוד, אפשר קצת יותר מהר, אפילו עוד יותר מהר. זה העיבוד שעשיתי, שהשתמשתי ב-SolidWorks, וזה עיבוד שעשוי לפי הטקסט שכתבתי. שזה בעצם אותו דבר, רק פי 10 יותר מהר. גם, בנוסף לזה, יש לנו בגרסת 2013 עכשיו אופציה חדשה של middle line engraving. יש לנו ב-fill area אופציה middle line only, שאם זה דלוק, אז טולפס נראה ככה, שזה בעצם קו בין הקווים של גיאומטריה, כי אם תסתכלו, גיאומטריה שלי נראית ככה, שזה ממש כל הקווים של הטקסט. ומקווים האלה אנחנו מוצאים את הקווים של middle line,
ועושים ממש עיבוד כזה באמצע של אותיות. אז אם אנחנו עכשיו נכנסים לסימולציה, אנחנו רואים שהוא חתך בדיוק באמצע של אותיות. אז זה דברים חדשים באינגרייבינג. גם, אם שמתם לב, אפילו בגרסת 2012, אנחנו התחלנו להציג את ה-Solid Prop שלנו החדש. אנחנו ממשיכים להכניס למודולה הזאת דברים חדשים ועושים אותו יותר ויותר מקצועי. אז אני רוצה פשוט להגיד כמה מילים על הדברים חדשים שהוספנו ועל הדברים שבכלל קיימים שם בתוך המודולה הזאת. אז קוראים לו Solid Prop וזה מופיע ברשימת ג'ובים שלנו שאתם יכולים להוסיף, כמובן אם זה פתוח בפלאג. בעזרת האופציה הזאת, ג'וב הזה, אנחנו יכולים לעשות בעצם שני דברים. Home Definition, שזה הגדרת בית חדש, וגם measurement של חלק. שלמשל עשינו עיבוד של איזשהו שטח, של איזשהו קיר או משהו, איזשהו חור, ורוצים אחר כך לבדוק שזה בדיוק במקום, שזה בדיוק אותו גודל, ששטח הוא כמו שצריך, אז גם יכולים לזה להשתמש ב-Solid Prop. יש בתוך ג'וב הזה 16 סייקלים, שזה בעצם סייקלים סטנדרטיים שמופיעים בקונטרולרים של פרופ, של כל מיני חברות כמו פאנוק, היידנהיים, לא יודעת, סודיק, עוד משהו. לא זוכרת כל השמות, אבל יש לנו תמיכה בכמה. כמובן הוספנו לג'וב הזה כלי מסוים שקוראים לו פרופ טול, שזה כלי ההוא שהוא בודק את השטח, שהוא נוגע בחומר ומחזיר לקונטרולר את הקואורדינטות של נגיעה. אז קונטרולר אחר כך מחליט האם זה בסדר, לא בסדר. וגם דבר נוסף שהוא גם קשור ל-Solid Prop, זה האופציה של Tool Presetting בתוך Tool Table, שאני הצגתי עכשיו שינויים בבדיקת שבר כלי שעשינו שם. אז זה גם חלק של מודולה של Solid Prop. כמו שאמרתי, Home Definition. כמובן אתם עדיין צריכים להגדיר את הקואורדינט סיסטם של SolidCam במקום איפה שאתם רוצים, אבל אחר כך, אם במכונה אתם רוצים לעשות איזשהו correction למיקום של הבית, אתם יכולים להפעיל Job Solid Prop, ולפי תוצאות של ג'וב הזה, במכונה אחר כך יכולים קצת לשנות ולתקן את המיקום, ואולי גם כיווני צירים. זה תלוי איזה תוצאה מקבלים. measurement, כמו שאמרתי, לוקחים פוקט למשל, שעשינו עליו עיבוד בדיוק ג'וב לפני, או פרופיל כמו פה, אחר כך עושים בדיקה בדיוק עם אותה גיאומטריה, הכל, פשוט לוקחים בדיוק אותה גיאומטריה, כי ג'וב סוליד פרופ הוא משתמש באותן גיאומטריות שכל הג'ובים של 2.5D, אז יכולים לקחת בדיוק אותה גיאומטריה, פשוט להגדיר כלי, להגדיר עם איזה סייקל אנחנו רוצים לעבוד, ולעשות בדיקה. ולפי בדיקה אחר כך להחליט האם להמשיך לאבד את החלק, לא להמשיך, זה גם תלוי בתוצאות. זה רשימת של סייקלים בעצם, שאנחנו יכולים גם לגעת כאילו בנקודה אחת, גם בכמה נקודות בשביל למדוד זוויות, גם למדוד כל מיני פוקטים ופוקטים עגולים, גם בוסים שזה כאילו פוקט הפוך וגם צילינדרים, וגם כל מיני פינות עם פילית או פינה חדה. בתוך הג'וב עצמו של Solid Prop יש לנו דבר שלא מופיע בג'וב ב-SolidCam, שזה Preview, שזה מאוד מאוד נוח כי הוא מראה בדיוק את התנועות של הכלי, ואת התנועות האלה אנחנו מראים
גם לפי הקונטרולר. אז אם בתוך VMID, בתוך קובץ VMID, כתוב שלמשל קונטרולר הוא פנוק, ואנחנו יודעים שמודולר של פרוב של קונטרולר פנוק, ברגע שהיא בודקת את הכיס כזה עגול, שהוא זז ככה תמיד דרך מרכז, אז בפריוויו אנחנו גם רואים תנועות כאלה. ואם זה קונטרולר של היידנהיים, אנחנו יודעים שהוא זז בצורה כזאת, אז גם פריוויו משתנה. אם כמו פה בציור, יש לכם כמה חורים למשל שאתם רוצים למדוד, ולא רוצים ש-G-קוד יהיה, אני לא יודעת, קילומטר, אתם גם יכולים להשתמש בסאברוטינות, כי סוליד פרוב הוא תומך בהם, אז זה מקצר את ה-G-קוד. ובעצם גם בתוך Machine Simulation אתם יכולים לעשות סימולציה, בגלל שבגדול כל הג'ובים של Solid Probe הם מופיעים בתוך אותו תוכנית של עיבוד. אז אם אתם עושים ג'וב פוקט, למשל פרופיל, דריל, משהו, אחר כך מוסיפים ג'וב פרוב, אחר כך אתם יכולים להמשיך, זה יהיה באותו country, אז באותה סימולציה, באותה רגע שאתם לוחצים לכפתור Simulate, סימולציה, גם ב-Machine Simulation, גם ב-Solid Verify, גם ב-HostCAD, כל הסימולציות שלנו, הן גם תומכות ב-Solid Probe. אתם יכולים לראות תנועות של כלי של Solid Probe גם. אם יש לכם שאלות, משהו, אתם יכולים להשתמש בחלון פה של GoToWebinar ולכתוב את זה פה. אני יכולה לקרוא אותם ולענות. כל האינפורמציה שהשתמשנו במצגת של היום, אחר כך לינק, אנחנו שולחים לינק עם גם המצגת, גם עם החלקים שהשתמשנו. וגם אם יש שאלות, אם יהיו שאלות אחר כך, אתם תמיד יכולים לפנות לסופורט שלנו. אנחנו תמיד פתוחים. אז זה הכל להיום. תודה רבה לכולם. יום טוב. וגם סוף שבוע מתקרב גם טוב. להתראות.